טוב, ככה, העברנו מעגלי שיח פה לחבר'ה, והגענו עם החבר'ה למסקנה מאוד מאוד ברורה, שיש דברים שהם לגיטימיים שאני יכול להגיד לחבר שלי, אבל הם לא לגיטימיים שאני אומר את זה בראש ובכובע של פוליטיקאי. השיח שלי בחברה, כי בחברה הקרובה שלי, זה יותר שיח תוקפני, וכל אחד רוצה שהדעה שלו תבלוט יותר. כי הוא תמיד זה יהיה בצעקות ולא בנעים. הדיון היה מרתק. הדיון היה, החבר'ה באמת הביאו את הטענות שלהם, את מה שהם מאמינים. התפתח שיח מאוד מאוד חריף מצד אחד, אבל קשוב מצד שני, וזה היה פשוט ערב מרתק.